תל אביב, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם, נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אי אפשר בשיעור אחד ללמוד ספר כזה מושקע, עבה, עם ערך כל כך עליון. אמר החזון איש כבר לנושא הזה, אם נלמד כל החיים על נושא כיבוד אב ואם, לא נגיע לידיעה מה השם רוצה מאיתנו לגביהם, אפילו כטיפה בים. החזון איש אומר, אני שוב מסביר אותו. אומר, אם כל החיים נלמד על כיבוד אב ואם, נשב, נפתח את הספר, הלוך וחזור, הלכה למעשה, פירושים, מקורות, בידע, בקיאות, לא נגיע עד 120 להבין מה השם רוצה מאיתנו, שכמה נועה ונכבד אותם, טיפה בים אפילו לא. זאת אומרת, מי שלא למד את כל הכיבוד ובטח הוא לא טיפה בים, וגם מי שלמד את כל ההלכות בכיבוד הוא עדיין לא יודע טיפה בים כמה השם רוצה שנכבד אותם. והיום אנחנו ככה מהספר, קיצור שולחן ערוך, על המצווה היקרה ביותר שהיא אחת מעשרה שכתובים בעשרת הדיברות, מעשר הדיברות. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. אומרת התורה וככה כתוב בספר שמות, כבד את אביך ואת אמך. ואם מצוות עשה מן התורה לכבד את אבי ואת אמו, וצריך להיזהר מאוד בכבוד אבי ואמו ובמוראם, ש... רגע אחד ושנמשיך. למה כתוב צריך להיזהר מאוד בכבוד, בכבוד של אבא ואמא ובמוראם? למה עד כדי כך? תראו מה כותב הרב. ששקל הכתוב אותם, הם במשקל, כמו כבוד המקום ומוראו, כמו שאדם צריך לכבד את השם יתברך ולהיות עם יראת שמיים כלפי השם יתברך, ככה צריך להיות מול ההורים, כלפי ההורים שלנו. ואני מכיר פה אנשים באופן אישי שהיה להם כזה כיבוד הורים ויש להם עדיין כזה כיבוד הורים, שאני אומר לכם שהטיפה בים שעליהם, עליו מדובר, בטוח שקיימים בו. יושב פה בחור מימיני, יעקב המתוק, רבי יעקב, שלא רק כיבד את אמא שלו, אני מעיד עליו ויעידו כל מי שמכיר אותו, שסעד את ההורים שלו, סעד את אמא שלו עד היום האחרון שלה בביתו, כמו שאמא שומרת על הילד, ככה רבי יעקב מועלם שמר על אמא שלו כמו על הבת שלו. זה כיבוד הורים. ואמרו חכמים, שלושה שותפים יש לו לאדם, הקדוש ברוך הוא, אבי ואמו. בזמן שאדם מכבד את אבי ואת אמו, אומר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליהם כאילו דרתי ביניהם וכבדוני. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה מכבד את הזוג הזה, אתה גורם לי להיות איתך גם אם אתה לא מגיע לך, אני איתך. למה? כי אתה מכבד את מי שנציביתי עליך, הזוג הזה הם שותפים שלי. אם אתה מכבד את השותפים שלי, סימן שאתה מכבד אותי. ומי שמכבד אותי, אומר השם יתברך, אדרתי אני עליהם וביניהם. למה? כי כיבדוני. רבותיי, הנה כל אחד פה יודע, במיוחד פה אנחנו יודעים, אם אתה תיכנס לבית ובבית הזה לא יכבדו אותך צדיק, אתה לא תישאר שם. לא סוד. הרי אדם, מה הוא? מזוכיסט? מה הוא? חסר בושה? מה הוא? כזה מסכן שהוא יישאר במקום שלא רוצים אותו? לא רוצים אותך, לא צריך. לא רוצים שתגיע, למה אתה מגיע? לא רוצים שתישאר, למה אתה נשאר? אתה כבד על מישהו? תלך! מה אתה בכלל בא? מה אתה מוריד מעצמך? מה אתה מבזה את הכבוד העצמי שלא נשאר לך? אומר השם יתברך, ואני מלך הכבוד! אני יודע לעשות כבוד, אני דורש ממכם כבוד, אני אתן לכם כבוד, אבל עם כל הכבוד, אני נמצא רק איפה שיש כבוד לזוג הזה. שם אני נמצא. ואני חוזר ושוב מקריא. אומר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליהם כאילו דרתי ביניהם וכבדוני.
אני אהיה ביניכם ואיתכם, כי אתם חיבדתם אותי. איך חיבדנו אותך השם? חיבדתם את הזוג הזה. מי שמכבד את הזוג הזה, אני מכבד אותו. ממשיך הרב וכותב. ולכן חיוב גדול על כל אחד לקבוע שיעור בהלכות אלה, ולהיות בקי בהם, לגודל חומרת המצווה. ובפרט תלמידים צעירים צריכים ללמוד הלכות אלה, קודם צאתם לחופשת בין הזמנים. טוב, אז זה בעצם פרק א', גדרי המצווה, בהלכות כיבוד אב ואם, קיצור שולחן ערוך, לרב יצחק יוסף, שהוא מביא פה בילקוט יוסף, הוא מביא בקיצור פה, הוא מביא, בקרח הזה שהוא מביא, מי שיש לו את הקרח הזה הבית, אתה יודע, זה הלכות, נכון? הלכה בהגדה? כן. יורד דעה סימן רשמם עד רשמם א', מי שיש לו את הקרח הזה, זה נקרא הלכות כיבוד אב ואם בהלכה או בהגדה. יש כמה וכמה כרכים, תראו, מקודם היה אצלי פה את חלק ב', אבל תראו את כמה עמוק הנושא הזה. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני רוצה שתשמעו שוב את משפט הרב, את דברי הרב, את הכתוב, ואולי תבינו כמה פספסנו בזה ששלחנו את הילדים שלנו לא לבתי ספר תורניים. כמה אנחנו מפספסים, לא עלינו, חס ושלום. בואו תשמעו שוב מה כותב הרב. ולכן חיוב גדול על כל אחד לקבוע שיעור בהלכות אלה ולהיות בקי בהם. איך אני יכול, איך אדם יכול לדעת מה התמרורים בכביש? אם הוא למד תיאוריה. איך הוא יכול להתקדם לשלב הטסט? אם הוא עבר תיאוריה. איך הוא יכול לעבור את הטסט? אם הוא יודע לנהוג. איך הוא יקבל רישיון? אם הוא נהג בסדר. זאת אומרת, כדי להגיע למצב שיש לי תעודה ביד של רופא, אני צריך לעשות הסמכה, אני צריך להיות בלימודים, אני צריך לקבל ידיעה, אני צריך להיות בקי מה שאני עושה. לא ייתכן שמחר תפקידו לידי שאני רופא לב, את הלב של אבא שלכם לניתוח לב פתוח. אדם חכם לא שם את אבא שלו בשולחן ניתוחים אם הוא לא בטוח שהרופא הזה יש לו גם הסמכה, גם תעודה, גם ידיעה, גם ניסיון, גם הצלחה. מה, אבא זה סתם דבר? זה הלב של אבא. אם המנתח יעשה טעות קטנה, הלך אבא, תכין סוכת אבלים. אז אנחנו לצערי את המנתח בודקים מי ינתח. את האולם אירועים בודקים שבאמת הטעימות שעשינו ממש טעים, המלח במדוד, אך בול, במקום, ממש. בין פה, בדיוק, בדיוק, וואו, הפלפל הגרוס, משהו, בא בזמן, משהו. וואו, וואו, זה בול, מדויק, מדויק. ולכבד את ההורים לא צריך שיהיה מדויק? ללמוד הכל צריך ללמוד איך לכבד אותם לא צריך? ללמוד כל דבר צריך ללמוד אותו, להוציא תעודה, לשלם 100,000. אומר הקדוש ברוך הוא, לא צריך לשלם 100,000. אני יכול להוציא לך דוקטורט, פרופסורה, על כיבוד הורים. עם זה הולכים בחיים ואחרי החיים. על כיבוד הורים. ואת זה לא לומדים. את זה אומר הרב במקום. אדם חייב כל אחד לקבוע שיעור בהלכות אלה ולהיות בקי בהם, בקיות. כמו שאתה אומר מישהו, מה, אתה מבין את הנושא? מה, אני בקי בו. מה זה אומר אני בקי בו? הוא יודע את הכל. הוא בעל פה יודע, בקי, הלוך וחזר, הוא יודע. הוא לא רק למד, הוא גם יש לו בקיות. לגודל חומרת המצווה. אתה צריך לדעת מה החומרה של המצווה. מה הכוונה חומרת המצווה? כמה היא חמורה? כמה הערך של העליון? אדם, למה לא רוצח את מי שהוא שונא? אתם יודעים, תל אביב? למה אדם לא רוצח את מי שהוא שונא? רוב האנשים לא מפחדים מהעולם הבא שהם רוצחים, תאמינו לי. הם מפחדים מהבית סוהר 30 שנה. בגלל זה הם לא רוצחים. אתם יודעים כמה אנשים שונאים אחד את השני מרוב שנאה? אם הוא יכל לתת כדור בראש למי שהוא שונא, הוא עושה את זה אתמול, לא מחכה למחר. רק הוא לא עושה את זה כי הוא יודע שהוא ייכנס בית סוהר 30 שנה. למה הוא לא רוצח רבי יעקב? כי הוא יודע את חומרת העונש. ברצח הוא מבין. אומר הרב, מי שלא מכבד את הוריו כאילו רוצח אותם. אם אתה לא תלמד מה זה כיבוד הורים, לא תדע את חומרת העונש והמעשה שעשית,
למה? כי לא למדת. אדם עכשיו חוזר מאיזה מקום שהוא אין בו חוק ואין בו משפט. שם אחד רוצח את השני. מגיע פה למדינה נוחת. מישהו עשה לו איזה תנועה מגונה בכביש, הוציא סכין דקר אותו. בא לבית משפט, אומר לו השופט, מאסר עולם. אומר לו, אה? מאסר מה? אמר לו, 30 שנה סגור בתא. אמר לו, מה אני אריה? מה אני קוף? מה זה סגור בתא? אמר לו, רצחת מישהו? אומר, בוא תראה איזה כמה רצחתי באיפה שהייתי. לא אמרו לי שזה עונש. אי ידיעה אינה פותרת אותך מהעונש, מהעבירה שלך. אדם שלא לומד על הלכות כיבוד הורים, זה לא אומר שמחר לא יגידו לו, היי, פספסת? מה זה פספסתי? לא רצת ללמוד. הכל רצת ללמוד. לראות יובנטוס, ריאל מדריד, ראית. לראות ברזיל, ארגנטינה, צפית. לאכול בסמרקנד, אכלת. לא, להזמין את האיש שעושה הכי טעים את הפלו והראש פלו. עם כזה שמן שאתה, יוצא לך שמן מהעיניים, אתה יזלת. אתה השתבח שמו לעד בהכל בקי היית. אבל בדבר החשוב, אבא באבא ואמא, קושקושוני, פספסת. ועל פספוסים אוכלים אותה. לכן אומר הרב, ובפרט תלמידים צעירים צריכים ללמוד הלכות אלה קודם צאתם לחופשה בין הזמנים. למה בחור צעיר שיושב פה צריך ללמוד את זה? למה? כי כל היום החבר'ה של הבני תורה הם בישיבות. כשהם יוצאים מהישיבות הביתה, הם באים לכיוון מקום שנמצאים שם הזוג הכי חשוב, שזה אבא ואמא. אז לפני שאתה הולך לפגוש אותם, תלמד איך לכבד אותם. הלוואי שאת זה, קהל קדוש, היו מלמדים בבתי ספר שלנו, החילוניים, הישראליים, היהודים, רגע לפני שהילדים יוצאים הביתה, עושים להם שעה על מצוות כיבוד הורים. איך היה מגיע ילד הביתה? היום מלמדים את הילד, הכל רק לא לכבד את אבא ואמא. תאר לך, התחילו ללמוד בשעה 8, סיימו ללמוד בשעה אחת סיימו. אבל עכשיו יש שעה של הכנה בצאתך מבית הבית ספר. מבית הלימודים, מה השעה הזאת? שעה של מוסר. מה היום? כיבוד הורים. למה? אתה הולך לפגוש אותם. מי? את הזוג. איזה זוג? שותפים של המלך. אם תעשה טעות, תשלם, תיזהר. שעה שאתם מלמדים אותו. אם אתה נכנס הביתה, מיד לך, איך להתנהג. אם אתה נכנס הביתה ואין אבא ואמא, לך צדר להם, תנקה, תשמח אותם. שהם באים בפני, תקום. נכנס, תקום. למה? זה כיבוד הורים. היום יש ילד שיודע מה זה כיבוד הורים. הוא מבלגן את הבית, אומר לי, אמא שלמה, תנקה. מה אני משרת פה? מה אני השם שהבאת אותי? את השם, אני ביקשתי ממך להביא אותי לעולם, אני... אבא שלו אומר לו, אתה יכול להביא לי כוס תה? עוד פעם תה אתה, שתהיה בריא אתה. וואלה, שתהיה בריא, אתה היית צריך לגדול, אתה צ'י מעליך, אתה. עד פעם תה, אתמול, אבל לא הבאתי לך תה לפני, אתמול הכנתי לך תה. יח חצוף, היה צריך להיות מראש, אומר את ההלכה. מראש היית צריך להכין לאביך את אשר אוהב נפשו. אתה יודע שאבא שלך חוזר מהעבודה אוהב תה ירוק. אתה עושה לו קנקן, יח חצוף. אתה עושה לו פוף. כל המקיים את בקשתו של אביו, ועושה... עריכות הפה, עושה הנחה, עושה את ה... עוד פעם להביא לו. אומרת הגמרא, אדיב שלא היה עושה את המצווה הזאת. כי לא תיחשב לו והפך, עונשו בידו נמצא. מי אתה שתעשה פה? ההורים שלנו עשו פה בשבילנו. שלום, אתה אבא של ליעד? כן. יש מחר טיול, 220 שקל לטיול, ואם אפשר לשלוח איתו ממתקים וגם אוכל, כי לא יש שם, אז שיהיה לו לכל היום. יש אבא שעושה. עוד פעם טיול. עוד פעם 220 שקל. לא בא לי להביא לו. חייב. אבא אמיתי מה אומר? עם כל השקוש, ברור שאני אשלם, חיים שלי, זה הבן שלי. נקנה לו ממתקים, נקנה לו הכל, זה הילד שלי כפרה עליו. רק 220?
אם יש עוד ילד שחסר לו, תגידו, אני אשלם עליו גם את ה-220 שלו. מה זה? זה ההורים. אבא לא עושה פוש עושה לילדים שלו. אז איך אתה מעז לעשות פול אלה שנתנו לך חיים? תראה איך אתה נראה היום, בן פורת יוסף. את זה לא מלמדים את הילדים. מה מלמדים אותם בבית ספר? שירים של הגויים, ריקודים של הגויים, להטוטים של קוסמים. מלמדים אותם חרטות ושטויות. עושים להם שיעורים על זוגיות חד מינית. מלמדים אותם, היום יש מורים בבתי ספר החילוחולניים, חילוחולניים. מלמדים אותם היום המורים, יש פרסומת. פרסומת של משרד החינוך. איזה חינוך. שהיום מורה מדבר עם התלמידים ומסביר להם שזה נורמלי להיות עם גבר. תנסה את זה, אתה תראה שזה הרבה יותר כיף אפילו, זה נורמלי. מי מלמד את הילדים? המורים. בבתי ספר חילוניים, ממלכתיים, ישראלים, לא יהודים. הדתה? אוי ואבוי, זו מילה גסה. כיבוד אב והם? אוי ואבוי, אתה פה עשית מגדריות? מה זה? זו מדינת ישראל! זו מדינת עשיו. להגיד כיבוד אב והם אסור. היום בצבא אסור לרשום אבא ואמא. הורה א', הורה ב'. כי אולי יש לו כבר את יקיר ושלמה. שלא תהיה פגיעה. לשם אתם שולחים ילדים, לפגוע בהם. לגמור אותם. אחר כך, למה הוא לא מכבד אותי? איך הוא יצא כזה? איפה הוא למד? מי לימד אותו? לאן שהוא הלך, עם מי שהוא הלך, לאיפה שהוא הלך, כך הוא יחזור. אם הוא בא לשמוע שיעור תורה, הוא יחזור בן תורה. אם הוא בא לשמוע שאבא שווה אלוקים, הוא יעשה ממך אלוקים. אבל אם הוא שומע שאבא ואמא זה לא נורמלי, כי היום הנורמלי אבא ואבא זה שווה משפחה, אז הוא יצחק עליך שיש לך את אשתך ולא את בעלך. היום יור הכנסת שלך, אחד משלושה תפקידים בכירים במדינת עשיו של העשיוים, לא של יהודים. היור היום בנאום שלו, הבכורה, אמר, אני רוצה לברך את בן זוגי. ואחר כך שואלים איפה נלמד, איפה נאבד, כיבוד אב ואם. נאבד אצלנו, איבדנו את הראש שלנו. לאן שולחים את הילדים שלנו במקום ללמד אותם את ההלכות המתוקות שנתן לנו הקדוש ברוך הוא? לכן מצווה על כל ילד. וככה מספרים על אחד הרבנים שלפני 150 שנה, מביא אותו החזון איש בספרו, אומר, לא היה מורנו ורבנו הולך לקבל פניהם של הוריו עד שלא היה בקי בכל ההלכות ושונה מהם וחוזר עליהם. לפני מבחן מה עושים? חוזרים על המבחן שלך, נכון? לפני מבחן מה אתה חוזר על להיות מוכן? היו רבנים שלפני שפוגשים את אבא ואמא, חוזרים על כל הספר הזה להיות מוכנים שלא ניתן. איזה קיצוני אתה בכיבוד הורים, אתה מדבר על זה פעם בשבוע. שוגעים, פעם ביום צריך לדבר על זה. כל יום. נזהר בכל העבירות. יש עבירה יותר חמורה מכל העבירות. זה כיבוד אב ואם. כיבוד הורים. ממשיך הרב. וזה להמשך שאני אמרתי את זה משלי. אין גבול למצוות כיבוד אב ואם. אין גבול. מה אין גבול? אין גבול משוגע. אין גבול. שהיא מצווה יקרה. וכל המרבה לכבד הוריו, הרי זה משובח. והמקיים מצוות כיבוד אב ואם זוכה לאריכות ימים ושנים בעולם הזה ובעולם הבא, לאושר ולהצלחה בשאר ענייניו, ויזכה שבניו ובנותיו יכבדו אותו ויראו ממנו גם לעת זקנתו. והמקיים מצווה זו בארץ ישראל, שכרו גדול יותר מן המקיימה בחוץ לארץ. אז קודם כל, בכיבוד אב ואם בית, אין גבול למצווה הזו. וכבר דרשתי בעבר, ואני לא רוצה לחזור על שום דבר מהעבר שדרשתי,
על כיבוד הורים, על רבי טרפון, שאמא שלו אמרה, משוגע בני אשר מכבדני יותר ממה שצריך, הוא נהיה חולה. נו, מה הוא עשה? ככה, ככה, ככה וככה. הוא חולה עם עלה. הוא חולה. הוא לא עשה גרם, טיפה בים, מה שצריך. איפה זה? מה? התורה מצווה שכל מה שהוא עשה זה כלום. זה רק ההתחלה. איך צריך לכבד אישה זקנה מבוגרת כמוך? אין גבול במצוות כיבוד הורים. אין גבול. אל תגיד, עשיתי יותר מדי. אני עשיתי מספיק. ניסיתי, עשיתי. אתה יודע כמה עשיתי? אשריך צדיק שלי. מה, יש גבול אבל רבנו? יש גבול לאמא שלך. מה הגבול אצל אמא שלי? אמא שלך, היא הגבול. עד אמא שלך. באמא שלך, באמא שלך, באמא שלך. עד אמא שלך. אבל אין גבול, יש גבול. איפה הגבול? שאין גבול עם הורים. עד אליהם. עד לזוג הזה. אומרת התורה, ויזכה שבניו יכבדו אותו ויראו ממנו גם לעת זקנתו. אתה רואה לפעמים ילדים מכבדים אבא. מה זה מכבדים אותו, רבי יעקב? לא עוזבים אותו. מכבדים אותו, אוהבים אותו, מעריצים אותו. רוב אלה שזכו לדבר כזה, זה ילדים שבעצמם הם ילדים טובים להורים. כי איך הקדוש ברוך הוא נוהג בעולם? מידה כנגד מידה. למה גלגל נקרא פעמיים גל? כי גל ראשון אתה עושה, גל שני הקדוש ברוך הוא מחזיר לך לפי הגל הראשון שלך. לכן גלגל זה מסתובב. איך הוא מסתובב לפי הגל שלך? יבוא עוד גל אחריך. אם הגלגל לא היה גלגל, נגיד הוא לא היה עגול, הוא היה מרובע, הוא היה יכול להסתובב? לא. למה? חצי גלגל, אתה. הקדוש ברוך הוא לוקח את החצי שלך ועושה לו העתק הדבק לחצי למטה. ובגלל שהוא לוקח ומחכה אותך, ממה שאתה עשית עושה חצי כמו שלך, יוצא גלגל עגול, לכן הוא מסתובב. אם הגלגל היה מלבן, לא היה מסתובב. אבל בחיים, החיים הם גלגל. מסתובב. מה עשית? הסתובב עליך. עשית טוב? תקבל טוב. יש פה הרבה חבר'ה צעירים משתבח שמו לעד. השיעור הזה יותר בשבילם מאשר בשבילנו. גם בשבילנו. למה בשבילם? הם חבר'ה צעירים, החיים לפניהם. מבסוטים, העולם הזה בחוץ היום קורא להם, יש כתוכנית, אייל גולן קורא לך, היום הבחוץ קורא לך, בוא, תשתגע, תעשה, אתה ישן, מיושן, אתה לא בתשקנט, ואתה לא במרגלן, ואתה לא בבוחרה, ותפסיק עם החרררררר, תחיה, תהנה, מה שטויות. זה לא שטויות, רבותיי. רוב הצער שיש לילדים והחוסר מזל שיש לאנשים זה כי אין להם כיבוד הורים. נקודה. לא מציתי גדול בישראל, אומר רבי עובדיה ברטנורה, לא מציתי גדולה וגדול בישראל אלא שהגיעו לגדולתם על פי כיבוד הורים. אין גדול שלא היה לו כיבוד הורים. אם הוא היה לו כיבוד הורים הוא גדול, ואם הוא גדול זה רק היה לו כיבוד הורים. ואם הוא לא גדול, כי הוא לא כיבד הורים. אי אפשר להגיע לזה. אבל מה הקשר בין המקיים מצווה זו בארץ ישראל שכרו גדול יותר מן המקיימה בחוץ לארץ? למה? לא הבנתי, מה רבי יעקב, אבא ואמא בחוץ לארץ, זה לא אבא ואמא בארץ? לא הבנתי. לא הבנתי, אבא ואמא שלי בלוס אנג'לס, הם לא אבא ואמא שלי בישראל? משהו לא מובנתי. מישהו יכול להסביר לי את זה בבקשה? יש פה איזה צדיק, אולי ככה ישמח אותי? אה? בטח, בטח צדיק. אמת. אמת. זו לא התשובה אבל. מי יודע להגיד את התשובה? אז התשובה נמצאת בכמה וכמה מקורות, תראו את זה בפנים בספר, ומה שכתבנו, דשכר כיבוד אביהם בארץ ישראל גדול יותר, ראה מה שכתבנו לעיל במובא, והנה במחילתא דרשב"י, בפרשת יתרו, מובא שם יותר את העניין של כיבוד הורים בארץ ישראל. אז יש פה מלא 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 מקורות. אחד המקורות הישנים, הנושנים, שאנחנו צריכים לדעת,
זה שכל מצווה שאדם מקיים בארץ ישראל היא גדולה יותר מבחוץ לארץ. למה? מסכימים איתי? אני מאמין שכן, כי זה התורה, לא, לא, אתם לא יכולים לא להסכים איתי, אבל אני מתוך הכבוד אליכם רוצה שתסכימו איתי, שמי שעושה שיעור תורה בבית כנסת, הוא הרבה יותר גדול מעושה שיעור תורה באיזה אולם ספורט. נכון או לא? רוצים להתווכח על זה? יש לי פה מעל 500 מקורות, רוצים? תודה. מסכימים איתי שמי שמתחתן בבית כנסת זה הרבה יותר מאשר מתחתן באיזה מועדון או איזה אולם אירועים. לא, זה לא, לא, חס שלום רבותיי. אני לא מפחיד בזה, כי כיבוד הורים בחוץ לארץ הוא גדול. גם אולם אירועים גדול, ובית כנסת זה בית השם. מסכימים איתי עוד דבר אחד קטן, ובזה אני אסיים את הדוגמאות הקטנות, כי אני מדבר איתכם בהכי פשטות, מפשיט לכם את הדברים. אתם מסכימים איתי שלא דומה התפילה של האדם במניין לתפילת יחיד, נכון? ואני אומר לכם בתור אחד שמתפלל גם במניין וגם ביחיד. כן? מודה ומתוודה. יש ימים, יש רגעים, יש תקופות שאין לך ברירה, אתה מתפלל יחיד. ועברנו את זה גם בקורונה, עברנו את זה קצת לפני, עוברים את זה גם אחרי. אני מהאמת לא בורח, עברנו כבר תקופות שאי אפשר במניין. מה, דומה תפילה במניין לתפילה ביחיד? לא דומה, נכון? אמת, לא דומה. כמו שלא דומה, עבירה שאדם עושה מחוץ לבית כנסת, לתוך הבית כנסת. חס ושלום, עכשיו גבר נורמטיבי שרוצה לעשות צרכים, בסדר, יש לו קטנים, יעשה את זה בתוך בית כנסת? לא, יצא למקום בחוץ, יעשה. אדם שרוצה עכשיו לעשות תמונה עם אשתו, יעשה את זה מחוץ לבית כנסת ולא בתוך. לא יאה, לא צנוע, לא מקודש, לא נאה. ככה גם כיבוד הורים. ארץ ישראל זה הקודש של הקודשים. פה בקודש הקודשים, לקיים את המצוות הרבה יותר קשה. פה לקיים תורה בארץ הקודש, יצר הרע הרבה יותר גדול. לכן אתם תראו הרבה בחוץ לארץ, יש להם כיבוד הורים יותר מאשר בארץ. קחו את הבוחרים, המזמינים בוחרים, נכון? קחו את ההורים שם, איזה כיבוד הורים היה שם, ותראו איזה כיבוד הורים יש כאן, סליחה על הקינטור, שמיים וארץ. אין מה להשוות, ומי שיש לו ויכוח איתי, לא כדאי להיכנס לזה, אני חבל על הזמן, אני מאוד בנושא של כיבוד הורים, אני לא כדאי לאף אחד להתעסק בעניין הזה, כי זה עניין מאוד רגיש אצלי. אני אבא לילדים ואני בן להורים. אני אומר לכם, תתווכחו איתי על הכל או על כיבוד הורים. ומי שיבוא ויגיד, אתה מקנטר? וואלה, יש פה דלת, כניסה, היא גם יציאה. אין מה להשוות. כיבוד הורים שכיבדו בוחרים בחוץ לארץ, זה לא הכיבוד הורים שיש שם לילדים שלהם בארץ הזו. לא יעזור לאף אחד. אמרתי, בכל מקום, בארץ יש יצר הרע גדול. בארץ יש כזו קדושה, ארץ הקודש, הולילנד. ואיפה שיש קודש וטוב, יש הרבה יצר הרע. הרי מה תפקידו של יצר הרע? לצייר ולייצר רע. איפה אדם מחפש לעשות רע? איפה שיש טוב? אני אחזור שנייה על זה. במקום שיש טוב, מה יש להתערב בו? יש שם טוב. סליחה, במקום שיש רע, מה יש להתערב בו? כבר יש שם רע. יצרה אומר, כבר יש שם רע. מה אני אעשה שם? כבר רע שם, אני אעזוב. אבל במקום שיש טוב, אני רוצה לייצר רע, יצר, יצירה, יצר הרע, אני רוצה לייצר רע. איפה יש הכי טוב בעולם? ארץ ישראל. בגלל שיש פה הרבה טוב, יצר רע פה, רוצה לייצר רע. מה המצווה הכי בחירה בכבוד האדם, בן אדם לחברו? אבא ואמא, איך אני יודע? מעשר דיברות, כל מה שבינינו בלוח, לא הלוח הראשונה, בלוח השנייה. לא, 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 לא. אבל בלוח הראשונה זה בינינו. לא תישא את שם השם לשווא. אני השם אלוקיך אשר רוצה איתך מייצצן להיות חלב, מבית עבדים להיות חלב. זה שמור את יום השבת לקודשו. מה הכנסת לכיבוד אביהם? זה לא אני ואתה אבא. זה אומר הספר הכלי יקר.
אומר, אתה חושב שזה לא ביניך לבינו. אתה חושב שיש טעות בעשרת הדיברות, שבאבן הראשונה זה הכל בינך לבין קונך, באבן השנייה זה בינך לבין חבריך. אומר השם, אתה טועה, טמבל. כיבוד אב ואם זה שלי. אם זה אני. זה השותף שלי. לכן היצר רע כזה גדול. כי זה המצווה הכי גדולה בין בן אדם לחברו, כיבוד הורים. ולכן אומר הרב, אומר גדול מי שמקיימה בארץ ישראל יותר מאשר בחוץ לארץ. בסדר? מי שרוצה להיכנס לתוך המקורות ולהיכנס לעומקים שבעומקים שבעומקים, יש לכם את הספר הזה, אפשר להשיג אותו כמעט בכל חנות של יודאיקה, ולהתחיל באמת ללמוד ולעבור עליו. ג' נאמר בזוהר הקדוש, צריך שכל אחד ייתה בלבבו, בליבו, לאהוב את תוריו כגופו. וזה בדיוק מה שרציתם שנדבר על העומקים, על הדברים הקטנים ביותר אפילו, על הקטנים שבקטנים שבקטנים, הכי קטנים שבקטנים שבקטנים, זאת אומרת, דברים שלפעמים אתה לא שם לב אליהם, יש את זה בספר המתוק הזה, בשום ספר אחר בעולם כפרה על השם, אין את זה. תראו מה אומר הרב. אומר, צריך שכל אחד יתאה בליבו לאהוב את תוריו כגופו. יש לי שאלה פה, אמיתי תענו לי. מי פה לא אוהב את הגוף שלו? זאת אומרת, היה מוכן להיזרק לאיזה, לכביש שידרסו אותו, היה מוכן שישרפו אותו, היה מוכן לעשות פנסים על הפנים שיהיה מכוער, יש פה אחד כזה ירים את היד רגע? רגע, אני לא רואה ידיים? מה זה? אה, לא. אמרתי, מה, השתגעת לי, לא? יש פה אחד כזה שלא אכפת לו איך גופו נראה ומרגיש? אתם אוהבים את הבריאות, נכון? יש כאלה אפילו מחמירים, מתאמנים, מכון כושר, חדר כושר, עושים דיאטות, רוצים לראות ג'ונגלר, רוצה שהכל יעלה עליו, נכון? כולם פה אוהבים את הגוף שלהם, שלא נדבר על נשים, השתבח שמו לעד, היום המזרקים עובדים 24/7, הניפוחים והנפיחות והכל מיני... נכון, השתבח שמו, לא חסר דונלד דאק בדור שלנו, נכון? אם שתבח שמו לעד, נכון? שתבח שמו לעד, ברוך השם! זאת אומרת, היום היא קצת השמינה, היא הולכת לחדר כושר, והיא עושה פילאטיס, ועם פילאטוס, ופילאטיטיס, ואיך זה נקרא, אפנדאונים, וכל מיני בריכות לבריאות אילן, ושחיות, וערמות, והשתבח שמו לעד, מפליגה לה, כל גוף. תראו כמה התורה ידע מה השתבח שמו לעד. צריך שכל אחד ייתה בליבו לאהוב את תוריו כגופו. איך אכפת לך מהגוף שלך? אתה רוצה להיות, אכל את האוכל טוב, אתה רוצה שלראות טוב, לשמוע, אתה רוצה לשמח את הגוף כל היום. אומרת התורה, אתה חייב לשמח את ההורים שלך בדיוק כמו את הגוף שלך. איך אתה דואג לגוף שלך? תדאג להם. איך אתה מסביר את הגוף? תדאג להם. אומר, על כן, ויכבדם מתוך הוקרה והערכה לאיזו מעלה טובה שיש בהם. אפילו קשה לך לכבד, קשה לך. אבל תראה איזה מעלה טובה יש באבא שלך. תראה מה אמא שלך עשתה לך פעם אחת. תראה, תסתכל על משהו טוב שעשתה לך אבא שלך. נכון, קשה לך, קשה. אתה אומר, וואלה, הורים לא מושלמים. וואלה, לא פשוט. אבל אומר הרב, כבד אותה מתוך הוקרה, מתוך הכרת הטוב, מתוך הערכה שאתה מעריך מה שעשו לך, לאיזה מעלה טובה שיש בהם, יש לך אבא, שאתה אומר, וואלה, הוא ראה אותי עכשיו מפסיד, הוא ראה אותי שנשארתי בלי כלום. כאב לו לב, אמר לי כך, היה לפני שנה, שנתיים, 10, לא משנה מתי, הוא לא רצה שתשאר בלי כלום, הוא רצה להיות שם בשבילך, הוא לא רצה שתרגיש חוסר. גם שאתה עכשיו כועס עליו ובצדק, כביכול בצדק, כביכול, ואתה פגוע ממנו, כביכול בצדק, כביכול פגוע, אל תשכח את המעלה, את ההוקרה הזאת, שהוא היה שם בשבילך. זה יחזיק אותך בצדק לכבד את ההורים שלך. וכאשר הוריו ישלחו אותו לאיזה שליחות, יעשה זאת בזריזות ושמחה. שומע, יש לי פה, הגיע לי דואר, דואר רשום, לך תלך במקומי. עוד פעם אני... מה, אין עוד אחים בבית? יא טמבל, הוא אוהב אותך, הוא אוהב אותך, הוא אוהב אותך.
הוא לא אוהב אותי הרב, אתה סתם שגע אותי, אתה סתם אומר לי את זה. אני אומר לך, הוא אוהב אותך, הוא לא אוהב אותי, הוא אוהב לענות אותי. וואלה, אתה מפגר. אבל הרב, לא הגיוני שכל פעם שיש שליחות, יש משהו, זה רק אני. הנה עכשיו, אתמול, אמא הביאה קניות, הוא מספר לי, אמא שלי הביאה קניות, ארבע אחים, כולם גברים, אני האמצעי. למה דווקא אותי, רבנו? וואלה, אני סובל מזה. לרדת שתי קומות, לא פשוט, הרב. תגיד לי, אתה משוגע? אבא שלך מת עליך. איזה מת עליי? הוא רוצה שאני אפול, נראה לי, במדרגות, נראה לי זה. תגיד לי, אתה משוגע? אתה לא מעט, אתה צריך פסיכיאטר. אתה שער מנשה. אתה חייב שלוותה, אתה כדורים. אתה לא מעשן מספיק, כנראה. אז למה ככה? אתה יודע איזה שכר יש לזה שבן עושה רצון אביו? אתה יודע שכל התורה כולה היא בנויה על זה שברגע שילד מקיים את רצון ההורים שלו, שם הוא זוכה לשכר הכי גדול. ביקשו ממך, תעשה בשמחה. אתה משרת את המלך. וואלה, אם עכשיו איזה... איך פעם מישהו אמר לי? וואלה, יש איזה מי שאני מעריץ, רבנו, מה זה מעריץ אותו? אז אמרתי, אתה יודע מה? אם הוא היה מבקש לך שתביא לו זירו קר, היית מביא לו? בטח, הרב. תגיד לי, מה אתה טמבל? מה, אתה מונגולאיסט? ראית איך עשית בטח? תגיד לי, אתה מה, אתה צריך מיטת חנק. למה היית מביא לו? מה, אני מת עליו, הרב, אתה איזה זמר הוא? ספר אחד, אני מעריץ לו, כל שיר שיוצא אני ראשון לראות. מה הוא עשה בשבילך הזמר הזה? מה, איזה שירים יש לו? מה הוא עשה למענך אישית? וואלה, הוא משמח אותי, הרב. במה הוא משמח אותך שאתה משלם כרטיס 500 שקל? במה? במה קושקושון מפגר שכמוך? במה? הרי אם הוא יגיד לך, לך תביא לי עכשיו ארגז, 20 קומות, תעלה לקומה שלי, אתה תעשה בשבילו. אבל אבא שלך שנתן לך, שילם עליך, קנה לך, קילח אותך, עבד בשבילך, חיתל אותך, ניקה אותך, הרים אותך, הלביש אותך, הגן עליך, עבד למענך, הזיע בשבילך, הקיס דם, היה איתך אצל הקופות, מה לא עשה בשבילך? כל החיים נתן לך. אתה עושה לו פו, אתה אומר עוד פעם אני. איך איבדנו את זה? כל דבר קטן יעשה זאת בזריזות ובשמחה. תעשה את זה מהר. תגיד, זכיתי. אבא ביקש ממני. יש, עוד פעם אני. אומר הסטייפלר, אבא של הרב חיים קניאבסקי זצ"ל, הסטייפלר הקדוש, רבי יעקב קניאבסקי, היה אומר, כל ימי חיי חיכיתי לבקשת אבי ואמי, כי כך ידעתי שכל פעם שאקיים נא, יעלה אותי השם בתורתי. ידעתי. איך אני אגיד להיות סטייפלר יום אחד? אבא יבקש, יבקש, אני אעשה. אבא ידרוש, אני אתן. אבא יגיד, אני אקשיב. כמה שיבקש יותר, ככה אני אגדול יותר. אבא נותן לבן שלו 5,000 שקל. נותן לבן שלו עוד 10,000 שקל. נותן לבן שלו עוד 20,000 שקל. הוא לא לוקח? הוא לוקח. לא, זה כסף. כל פעם שאבא אומר לך בוא תעשה ואתה עושה, אתה עוד 10, עוד 20. בסוף תהיה הכי עשיר. זה אומר הרב. זה אין בבית ספר חולני. ימח שימם גמרו את הילדים. משרד הבריאות עם הזריקות והחינוך עם הלד, זה ימח שימם. וראוי שיהיה ניכר שעושה כן לשם מצוות כיבוד אב ואם. תעשה את זה. לאבא ואמא אין תחליף, תל אביב. אין תחליף לזוג הזה של אבא ואמא. אף אחד לא יותר מהם, לא היה, לא יהיה, לא יהיה לעולם. ויצווה לילדיו שיקבלו את תורה והורי אשתו בשמחה. כל אחד פה צריך בתור אבא לחנך את הילדים שלו שיקבלו את תורה והורי אשתו בשמחה ובסבר פנים יפות. וכשם שמתן שכרה של מצווה זו מרובה, כך עונשה מרובה. אני רוצה להגיד לכם משהו, ואני כמעט ולא מרבה לדבר על עצמי לעולם, אבל אני מסתכל כפרה עליהם, על הילדים שלי. איזה כבוד יש להם לאמא ואבא שלי.
איזה הערצה, הילדים שלי מעריצים את ההורים שלי. היום שהם בני 19, 18, תבינו, הילדים שלי, עם כל האהבה שלהם אליי ולאמא שלהם, עם כל האהבה הזאת, שתדעו, הם תמיד אומרים לנו, גם לי וגם לה, סבא וסבתא לפניכם. אתה יודע איזה כיף לי לשמוע את זה? סבתא לפני כולם, סבא לפני כולם. הבת שלי הגדולה, לפני שזה אני בשבילה, זה אמא שלי. הבן שלי הגדול, לפני שזה אני בשבילו, זה אבא שלי. למה? כי מגיל קטן, אתם אומרים לסבא וסבתא, זה ההורים שלי, זה אלוהים שלי. נשיקות בידיים, נשיקה, תתבטל, תקום שנכנס. אם אתה מכבד אותי, תכבד אותם פי אלף. אוי ואבוי, אני אומר לאשתי, אני אומר לה תמיד, תקשיבי לי טוב, תקשיבי לי טוב, אני אומר לה, תקשיבי לי טוב. תקשיבי לי טוב. הילדים האלה, אצלהם, תמיד, תמיד, לזכור ולדעת. ברגע שהם יכבדו את סבא וסבתא, את ההורים שלנו, הם יכבדו אותנו. זה חוק. ילדים שעושים כבוד לסבא וסבתא, עושים כבוד לאבא ואמא. זכרו את זה. מה זה לחנך ילד? בלהרחיק את הילד מסבא וסבתא, או שלא יכבדו סבא וסבתא, הוא לא יכבד אותך מחר, הם משוגע. משוגעים. משוגעים אנשים, לא למדו יום אחד. לכן יצווה לילדיו שיקבלו את תורה ואת תורי אשתו בשמחה ובסבר פנים יפות. וכשם שמתן שכרה של מצווה זו מרובה, כך עונשה מרובה. והמצער את אביו או אמו, גורם לסלק ממנו השכינה וגזרות קשות באות עליו ולוקה בייסורים, ואף אם תשחק לו השעה כאן בעולם הזה, ייפרו ממנו לעולם הבא. הנה, אני מכיר מישהו שלא מכבד את ההורים שלו והולך לו טוב. בוא נראה את הסוף שלו. באחריתו, בוא נראה את הסוף שלו. ובוא נראה אחרי שהוא יצא מכאן, איזה התחלה חדשה תהיה לו. שסוף שלו כאן זה רק ההתחלה של מה שהולך להיות לו. אין חיה כזו שמי שפוגם בכיבוד הורים זוכה לטוב. זוכה לדבר אחד. צער, ייסורים, מלכות, מכות, גזרות קשות וייסורים קשים. ואפילו אם הוא לא רואה את זה כרגע, על חוסר כיבוד הורים. עתיד לבוא והוא יראה את זה. קהל קדוש, תל אביב היקרים, שתדעו, ואני אומר לכם את זה בפעם כמה וכמה וכמה בתשע שנים שאני דורש ברבים, זכה אותו ילד שיש לו כיבוד להורים שלו, זכה אותו ילד שרואה את אבא ואמא שלו האלוהים שלו. זכה אותו נער או אותו בוגר, מבוגר או זקן, שההורים שלו זה הכל בשבילו. אבל אומר הרב, זכה לא פחות ואפילו יותר זה מי שאין לו הורים. וכאן הוא אומר, מי שאין לו אב ואם יקיים מצוות כיבוד במה שמכבדם לאחר מותם. וראוי גם שיכבד זקנים ותלמידי חכמים או אחיו הגדול. כי עניין שלו לכבד את אביו ואמו. למי שאין הורים, מה כן יעשה? כדי שיוכל לקיים את המצווה שהוא לא יכול לקיים, אז בעיתים שנאמר ועת ועת ועת, אז צריך לדעת לכבד את הזקנים, לעמד את הזקנים. אומר הרב, כי אותם זקנים יש להם ילדים. ואותם זקנים גם יש להם או אין להם ילדים, אז בזה שכיבדת אותם, עשית כיבוד הורים, ואם אין להם ילדים, זכו שמקבלים כבוד מילדים שאין להם. לכן זכית שאתה מכבד זקנים לעשות מצוות כיבוד הורים. ותלמידי חכמים שנקראים זקנים וחברים, למה זקנים וחברים? כי תלמיד חכם תמיד הוא תמיד יותר זקן מהגיל שלו. למה תלמיד חכם יותר זקן מהגיל שלו? עצם מה שהוא למד, הרי מה זה תורה? תורה זה חיים. תורה זה חיים.
מי האנשים הכי מבוגרים בעולם? הזקנים. מי האנשים הכי מנוסים בעולם? הזקנים. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לי לזקנים, וזקנים לי נביאים. מי יותר גדול? מי שרואה קדימה או מי שעבר אחורה? מי יותר גדול? הבאבות שרואים קדימה עם אח שימם ולא רואים כלום? או האלה שראו אחורה, רואים אחורה הזקנים? מי יותר גדול? למה אחורה? רבותיי, תרימו יד. מי אומר מי יותר גדול? אלה שרואים קדימה או אלה שרואים אחורה? מי אומר קדימה? ירים את היד. יופי. מי אומר אחורה? טוב, ברור שכולם. למה אחורה? כי מי שרואה קדימה, נבואה לא תמיד מתקיימת. נבואה לא תמיד מתגשמת. אבל זקן, הוא כבר ראה אחורה. הוא רואה מה התוצאה של לעשות טוב או לעשות רע. הוא חכם ואין חכם כבעל ניסיון. לכן תלמידי חכמים, מרוב הלימוד שהם לומדים, והם לומדים תורת חיים, מרוב הניסיון שהם מתנסים, מרוב הסיפורים שהם שומעים, מרוב העצות שהם נותנים, מרוב הטעויות שהם טעו או ראו אנשים טועים, הזקנים האלה, התלמידי חכמים, בגדר זקנים, הם כבר עייפים מהחיים. לכן מי שמכבד אותם מכבד הורים. ואח גדול כמובן, ומדובר על אח שהוא השתבח שמו לעד, כעניין שהיה לו לכבד את אביו ואת אמו. וכן יכבד את השבת בכסות נקייה, ויעשה ספרים יפים בתיקון יפה, וגם יכבד את רבותיו, וירא מהם ומהחכמים, כעניין כיבוד אביהם ומורה אביהם, ויכבד את הגדולים, וירא מהם, ומעלים עליו כאילו קיים כיבוד ומורה אביהם, וישתדל להוכיח לבני אדם שיש להם אב ואם, ואינם מכבדים אותם כראוי, על ידי זה הרי הוא כאילו מקיים מצוות כיבוד אביהם. אם אין לכם חס ושלום מורים, אז אתם רוצים לתקן את העוולה שפגמתם מול ההורים, או להטיב עם עצמכם עדיין בכיבוד הורים, למרות שהם לא בחיים, לכו תטיבו עם אחרים שלא מקבלים, לא מכבדים את ההורים שלהם. וזה תיקון גדול ותוספת גדולה לכיבוד הורים. אתה רואה מישהו שלא מכבד הורים? יש לו אבא ואמא, הוא לא מכבד, לך תתקן אותו. לך תסביר לו. לך תעשה מעשה, תזמין שיעור תורה לכיבוד הורים. תעשה תיקון לעוולה הגדולה הזאת, לצרה הנוראה הזאת של חוסר כיבוד הורים. זו תשובה גדולה למי שלא כיבד או אין לו הורים, או רוצה להגדיל את רמת הכיבוד הורים שלו, ללכת ללמד אחרים לכבד את ההורים שלהם. בסדר, אהובים שלי? מי שירצה בעזרת השם אחרי השעה המתוקה הזאת להמשיך ללכת ללמוד את הספר הזה, יש פה דברים, השתבח שמו לעד, מתוקים מדבש, יש פה מקורות, יש פה, השתבח שמו לעד. איזה דברים יש פה על כיבוד הורים. לקרוא את זה, להתפעל. יש לי שאלה. אבא לקח הלוואה ונפטר. מה הדין? אבא לקח הלוואה. נפטר אבא. מה השם הבן? מה צדיק שלי? מה השם הבן כפרה לך? כן, אבל מה השם הבן? אבא לקח מיליון שקל איזה עסקה, נפטר אחרי שבוע דום לב. מה עכשיו הבן ישלם מיליון שקל מאיפה? אומר הרב, אף על פי שאין קופין על מצוות כיבוד אביהם, אין קופין, אין קופין. אף על פי שאין קופין, מכל מקום, אם האב לקח הלוואה בחייו ונפטר, מצווה על היתומים לפרוע חוב אביהם מן הקרקעות שהניח להם אביהם בירושה, וקופים אותם לכך. מתי? אם האבא השאיר ממון, השאיר מה? ואבא לקח ממישהו משהו, אז אל תשאיר את אבא בגדר גוזל, ותלך תיקח מהממון שאבא השאיר, ותכסה את החוב. זה כיבוד הורים הכי גדול, שאבא לא השאיר לך 5 מיליון, ועקץ מישהו במיליון. שישאר לך 4, תחזיר את המיליון של אבא. זה הכיבוד הורים הכי גדול. או, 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 או. ואף שחיוב כיבוד אביהם הוא משל
ומשל אב ולא משל בן. והרי הבנים זכו בירושה בני שר המונעם, על כל זה מצווה להם לפרוע את החוב אביהם. אבל אם הניח להם אביהם מטלטלין, מעיקר הדין, מעיקר הדין, אין בית הדין כופים אותם לפרוע החוב. מעיקר הדין, אין כופים אותם. ורק משום מצווה, נכון, משום מצווה, לא מעיקר הדין. מעיקר המצווה, נכון שהיתומים יפרעו חוב אביהם, גם מן המטלטלין. אולם הגאונים תקנו שיהיה בעל חוב גובהם מהיורשים, גם מן המטלטלין שיניח להם אביהם. עד איפה כיבוד דורי? אתם הבנתם בכלל את המהלך של מה דורש מאיתנו פה הקדוש ברוך הוא? עד איזה מקום לכבד אותם? עד איזה מקום לא להשאיר אותם, לא להפיל ולא להוריד מכבודם במותם? עד כדי כך. אתה אומר לי דברים קטנים, אפילו הדברים... זה הדברים הקטנים הגדולים. לעשות להם כבוד, כבוד. אמת, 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 רבי יעקב. היום אבא משאיר כסף ועושים, שורפים את הגופה שלו יותר גרוע. על מה אתה מדבר? כמה, כמה, אני מסתכל, אני עוד לא התחלתי בכלל, אני בטיפה של הים אפילו לא נמצא. איזה מתוקה התורה שלנו. איך אפשר להגיד שזה ישן? איך אפשר להגיד שזה הדתה? שזה הסתה ליהדות? הלוואי כולם יהיו כאלה סוטים, כמו הספר הזה. סוטים ליהדות. סוטים למצוות. השתבח שמך לעד. קהל קדוש, תל אביב. אני מבקש ממכם. לכו הביתה. תקשיבו לי. תקנו קיצור שולחן ארוך. תקנו את ה... אפילו את הקרח על כיבוד הורים. יש חלקים עם שתיים, יש חלקים עם שלוש, יש חלקים... תלוי מה אתם קונים. יש מלא הלכות על העניין הזה. לכו תקנו, כמה זה עולה? 60-70 שקל. לכו תקנו את זה. תעשו לכם כל יום 20 דקות לימוד. בסדר, אתם לא רוצים להיכנס למקורות, לא רוצים עכשיו להתחיל לחפור לעומק. לכו, לכו. לכו, תתחילו ללמוד את זה. איזה דברים יש פה, איזה. אתה רוצה דברים קטנים, קטנים, משהו אחרון? תשמע. פרק ב' בכיבוד אב ואם, בזה נסיים. מצוות כיבוד אב ואם. שייכת במעשה, דיבור, במחשבה, בשלושתם. כיבוד הורים איך? מעשה, לעשות. בדיבור, באיך אתה מדבר, ובמחשבה, איך אתה חושב אפילו. אפילו במחשבה יש כיבוד הורים. תראו עד איפה הקדוש ברוך הוא מפליג איתנו. במעשה כיצד? איך? כמו שאמרנו בתחילה, ולהאכילו ולהשקותו, לחסותו, להלבישו, להכניסו, להוציאו. איזה כבוד זה ילד. עכשיו נוסע עם אבא שלו. אבא שב, אני אנהג. עוצר בדרך, יש ילדים. אבא שומע, אתה בצד של התדלוק, תדלק, אבא, אמא, תדלק. אבא, אתה לא קם מאוטו חיים שלי. אבא, מה להביא לך? להביא לך לשתות? אתה רוצה רדבול, אקסל, קפה, אספרסו, אספרסו, קצר. ארוך, ארוך אקסטרה, כפול, דאבל, טריפל, מה כפרה אבא? אבא, אל תקום. איזה כיבוד הוא. אתה רואה את אבא שלך, נקרא לו החולצה. אתה רואה אבא שלך, יש לו מעיל אחד. לך תקנה לו עוד מעיל. אתה רואה אבא שלך, הולך עם אותו נעל כבר כמה שנים. היית בשיעור שלי פה היום. לך, שים את הממון שלך. מה זה, אבא, מה פתאום? אני קונה לך נעל, אני אלך עם 10 זוגות נעליים בבית, אני כל חודשיים מחליף נעל, ואתה עם אותו נעל 4 שנים. אני אדם לא הבנתי, אבא, מה זה כיבוד הורים. אבא, קניתי לך זוג נעליים. לא 2 ב-100. לא, אבא, קניתי לך משהו יותר טוב מה שאני קונה לעצמי. אתה שמעת מאמא שלך שנקרא לאבא שלך מעיל, כמו איך הוא התבאס? מיד, תעוף מהבית. איך תקנה לאבא שלך מעיל? יותר יפה מה שהיה לו. מה היה לו? איזה מיל פשוט? איך תקנה לו The North Face, איזה קולומביה, איזה נייק, לא יודע מה. איזה משהו,
משהו טוב מחמם. איך עושים כיבוד הורים בתורה? במעשה כיצד? להאכיל אותו. אבא שלך, אתה יודע שאבא שלך אוהב את הדגים המיובשים האלה. איך זה נקרא? אבא שלך אוהב קשיו רפאל. אבא שלי למשל אוהב את הדגים האלה, המאושנים, הסלמון המאושן, הביצים האלה, הקוויאר, והאדם חוט. עם הבירה. פנק אותו. אבא בא אליך, פנק אותו. אני מכיר מישהו, בן שמעיה, לא שותה בירה, בחיים לא טעם בירה, פעם אחת טעם ויקי. ויש לו בבית 4 ארגזי בירה. שאל אותו למה, אומר לך, אבא שלי בא, קודם כל בירה. יש לי מקרר, 2 מדפים רק בירות. למה? ליום שאבא שלי נכנס אליי הביתה, ישר בירה. איזה כיבוד הורים. אבא שלך מתקשר אליך, אומר לך, שומע? שמעתי פעם, אמרת לי, מסעדה טובה היית, אתה ואשתך, איפה זה? הגדיאטה. מה זה הגדיאטה? ברחוב שם, פלוני אלמוני. יאללה, נחשו, אני לא מוצא. לא מוצא, אבא, תרשום בווייז, ככה וככה וככה. טוב, בסדר, זה מצא לי, טוב, תודה מותק, תודה, דסידניה. ישר, מה זה כיבוד הורים? מתקשר למסעדה, הלו. שלום, תכף יגיעו זוג, אני שולח לך תמונה שתזהה אותם, הם נראים ככה וככה. אוקיי, מי אלה סוכני מוסד? לא. אז מי הם? אבא ואמא שלי. אוקיי. ברגע שהם סיימו לאכול, והם בקשו חשבון, תגיד שזה שולם. איך תשלם לי? שמה, קח את האשראי, יגמרו את הארוחה, תעביר את האשראי. מה להגיד להם? כלום, שולם. מי שילם? הקדוש ברוך הוא. זה אומרת התורה, במעשה כיצד, להאכילו, להשקוטו, לכסותו, להלבישו, להכניסו, להוציאו. אבא שלך מחר, כמו תינוק, נזקק לשירותים. פו, אני ניגל מהריח, אולי אני אביא פיליפינית, יא פיליפיני. יא תאילנדי, יא צ'רקסי. יא אח של זלנסקי באוקראינה. אבא שלך הביא פיליפינית להחליף לך טיטול, אתה לא מתבייש. אצלנו, בשכונה שלנו, היו תימנים ובוחרים. זהו. וכל בוחרי שהייתי נכנס הביתה, תמיד היה שם משפחה, שטיח על הקיר וסבתא. שטיח לא זורקים, וסבתא לא זורקים. את השטיח תולים על הקיר, את סבתא מושיבים מתחת לשטיח. כבוד! היום אתה אומר למישהו, זה איזי ככה היה, היום זה לא ככה, אלך! דפקט שכמוך. וחייב הבן לשרתם, או לדאוג שישרתו אותם! רגע, אבל עכשיו רונן שולוב אמר, פיליפינית! אז מה, אתה חוזר בך? לא להביא פיליפינית? לא, רבותיי. מה זה? ולדאוג שישרתו אותם? או לדאוג, מה זה שרתו אותם? מה כבר שרתו אותם? לשים אותו בבית עם פיליפינית ומצלמה? זה לשרת אותם? אין בעיה להביא עוזרת לאבא שלך, לאמא שלך. אין בעיה להביא עוזר לאבא שלך, אין בעיה. אבל בתנאי שאתה גם שם, בתנאי שאתה שם, בתנאי שאתה משגיח, בתנאי שיש לך איזה עיסוקים ואתה משגיח, לא לזרוק אותם בבית לבד. ומשרתת שם לבד איתם, שאתה לא יודע, מכה אותם, מרביצה להם, מאכילה או לא מאכילה אותם. זה לא לשרתם, זה לזורקם, זה להעיפם, זה לא לכבדם. זה לא כיבוד הורים. הנה יעקב פה, עובד ומפרנס בכבוד ומגדל ילדים ונכדים. רק היום דיברנו על זה, על מספר הנכדים, ועל מספר הנכדים שבדרך בעזרת השם. ולא עז לזרוק את אמא שלו. וחינך אותה וגידל אותה וחיתל אותה וטיפל בה. לא יפסיד מזה, אף פעם. או לדאוג של המגדים הראויים להם. וראה לאלה לגבי את השלום ויש, ויש שאומרים שכמו כן חייב הבן לשמש את הוריו בשאר דברים. שהשמשים משמשים בהם את הרב.
אתה אוהב את הרב, הולך, אני מכיר אנשים, רבי יעקב, סליחה שאני אומר את זה, כן? ובזה נסיים. כי אם אני אשאיר את זה בטוח לא ייגמר השיעור היום. אני מכיר אנשים, הולך עם הרב, הרב תוריד ג'קט, קפל לו, הרב תביא את זה, שקפסל לו, הרב תביא את זה, אני אחבס לך את זה, הרב אסליחה, אני אסליחה, אני אסליחה, אני אסליחה, הרב, מה הרב, הרב, ניקוי יבש עליי, הרב עליי, הרב אני, הרב, הרב שלי, הוא בא בית על אבא שלו, יקפי הקליפה, אה? אבא, אתה קליפה, אני לא יודע איך יצאתי ממך, אבא, וואלה, אתה, אני מכיר ילד מתונף, מנובל, שחצן, גאוותן, לא יודע מאיפה הוא יצא להורים שלו. אבא שלו סגר לו פעם אחת חובות. לא יודע, 200,000, 250,000. היה לא יודע מה, מאמר, לא יודע מה, סגר לו פעם חובות. והוא, שהוא סגר לו חובות, אחרי כמה שנים חזר בתשובה. חזר בתשובה. יום אחד הוא יושב בשבת, ואבא שלו מדליק סיגריה בשבת לידו. מה אומר לו? סיפר לי את זה אבא. אומר לו, וואלה, רוצה לשמוע משהו אבא? הוא אומר לו, מה? הוא אומר, וואלה, עכשיו אני מבין למה נפלתי להימורים. הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, כי אתה כל החיים חלל שבת, ועשת כסף בשבת ואין בו ברכה. היית חייב איפה שלא לשלם אותו. שילמת אותו עליי. וואלה, אני עכשיו מבין שאתה לא עשת איתי טובה. עשת לעצמך טובה. אמר, כל העבודות שעבדת בשבת והרווחת, כל מה שהרווחת בשבת, שילמת על החובות שלי. וואלה, הקדוש ברוך הוא ניקה אותך. היום אני מבין איך בכלל, אני לא, מה לי ולהימורים, איך נפלתי ליצר הזה. וואלה, אמר, נגיד לך את האמת, איזה עונש קיבלת. טוב שזה היה בכסף, אבא. אבא אומר לי, כמעט אכלתי את הסיגריה מעצבים. לשמש את הרב, כן, אה? להיות עם הרב, למורה, רבך, אה? מה עם מורה שם? מה עם מורה? אבאים. הרב הזה לא עשה למנך גרם מה שאבא שלך עשה לך. גרם. וכנראה שגם לא יעשה שתי גרם בעתיד. ואבא שלך עשה לא קילוגרמים, טונות. ואין לך אליו טיפת כבוד. תונף. יום אחד פה הצעירים תהיו הורים. תזכרו שמה שעשתם להורים שלכם, יעשו לכם הילדים שלכם. כדאי שתעשו טוב. תודה רבה ששמעתם אותי. אם מישהו, באמת, אני אוהב אתכם, תל אביב. אם מישהו נפגע מה שאמרתי, אני מקווה שפגעתי בום. בול. אני לא מתנצל. קחו את השיעור הזה, לכו תלמדו את הספר הזה. זה ספר חיים. ההורים שלנו, לא משנה מי הם, כמה הם טעו, כמה הם לא עשו. תסתכלו על מה שהם כן עשו. על מה שהם כן נתנו. על זה שהם כן דאגו, על זה שכן הם שם היו. תיקחו את זה, אל תשכחו את זה. תנו להם כבוד. שעל פי הכבוד שתיתנו להם, ככה יכבדו אתכם, הילדים שלכם. ילד שרואה את אבא שלו עושה כבוד לסבא שלו, יהיה לו כבוד כל החיים לאבא שלו. תזכרו את זה. אפילו בדברים הקטנים. השיעור הזה כולו היום מוקדש להצלחת כל מזמיני הערב. מי המזמינים פה? כולם? כן, איך היה השיעור? כן? שמחים בשיעור? התחזקנו? תבינו, זה פסקאות בודדות, השם ידי. זה אפילו לא טיפה בים ממה שכתוב פה. לכו קנו את הכרך הזה, קנו את הספר הקדוש הזה. ספר שנקרא ילקוט יוסף, הלכות כיבוד אב ואם, בהלכה או בהגדה, זה מתוך השולחן ערוך, מחלק שנקרא יורד דעה, סימן רש מם ורש מם א', זה השתבח שמו עליה. דרך אגב, בעלי המוסר כותבים, למה הלכות כיבוד אב ואם נקרא, הוא על סימן רש מם, מה זה רש מם, איזה אותיות? רש מם, איזה אותיות? רם, מה זה רם? גבוה. רש מם בגימטריה כמה זה? 240 בגימטריה קטנה כמה זה?
24. מה יש לנו כל יום? איך מנצלים את כל הימים והשעות? למען יאריכון ימיך. כל היום שלך יהיה מושלם וארוך אם אין לך כיבוד הורים. סימן רשמם. ומה זה סימן רשמם א'? כמה זה בגימטריה קטנה? נא, נא, נא. 241. כמה ימים יש בשבוע? איזה יום הכי מקודש? 2, 4, 1, בגימטריה כמה זה? ספסיבה. קהל קדוש, רגע לפני שנצא שלושה דברים. האחד, אני מודה לכם למזמיני הערב על השיעור הזה. זיכיתם אותי ללמד היום קצת מתוך ההלכה, עם הרבה פשטות והרבה להפשיט, והרבה לבוא מהכי למטה שבהלכה שלנו. אז קודם כל אני מודה לכם ולדומכם שמזמיני שיעורי תורה, שבזכותכם גם יש שיעורים, גם הארגון הזה מתקיים, כמו מי שמכיר את הארגון הזה, כולו לשם שמיים. כל מה שעשתם פה, צלמים, האורחים, הרכבים, כל ההוצאות שיש בארגון, גרפי, כל מה שזכיתם לעשות וזיכיתם אותנו לעשות, זה אנשים כמוכם שבזכותכם הארגון הזה קיים והשיעורים מתקיימים. אז תודה בשם כולנו, בשם כולנו לכם. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לכל עיר שבה הוא גר, דר ונמצא, לבית כנסת שבו הוא רוצה שיתקיים השיעור, לבית, בכל נושא כמו שהיום שבחרו לי אותו והשתדלתי לעמוד בציפיות של מה שהתבקשתי, אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה בנושא שהוא ירצה, להקדשה שהוא יבקש, או נושא שאני אבחר, אפשר להזמין שיעור תורה במספר 052-977-1033, לעילוי נשמת, להצלחת, לרפואת, לזיווגים, לפרי בטן, לזיכוי הרבים, להגדיל שם השם ברבים, מה שתרצו. אני אחזור למספר להזמנת שיעור. המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. זה היה הדבר השני. דבר שלישי ואחרון. מי שרוצה לדעת מתי שוב יש לי שיעור בעיר שאתם גרים, לצורך העניין תל אביב, יש לי שיעורים בתל אביב בקרוב, או מתי בקרוב, אתם יכולים לדעת. אם יהיה לכם את הקבוצת הצטרפות החדשה שיש לנו, לפני שלושה שבועות פתחנו קבוצה חדשה בוואטסאפ, קבוצה לנשים וגברים בנפרד, ששם יש עדכונים יומיומיים, מוסר יומיומי, פלקטים יומיומיים, לוז לשבוע, לשבועיים. היום פרסמנו לוז לשבועיים הקרובים עד הטיסה שלי למיאמי, לקהילה הבוכרית, לדניארו וחיימוב, שאנחנו שם בעוד שבועיים, אצל יצחק, אצל יגאל, מריק, בעלי החסד והתורה. אז מי שרוצה להיות, לדעת, תמיד לוז, פלקטים, שיעורים, לייבים, שיעור שיוצא, תקציר שיוצא, יום חמישי יש שידור חי מקדימה צורן, מחר יש באשקלון, מחרתיים יש בחצור הגלילית, מוצאי שבת, ראשון, שני, אילת, שלישי הבא, דימונה, רביעי שלאחר מכן, כבר שכחתי אבל לא זוכר מה יש שם, יש שם, חמישי של אחר כך, יש שם, נתניה ואשדוד, רביעי הבא, נזכרתי, יש רמלה ואור יהודה, חמישי הבא, נתניה ואשדוד, מוצא שבת, כפר סבא, אחרי זה יום ראשון, ראש העין ועוד מקום, יום שנתניה, יום שני, גבעת עדה ואור יהודה, יום שלישי, בית דגן ושדה עוזיהו, ובלילה נטס למיאמי. 18 שיעורים פתוחים, כל היתר סגורים לא אמרתי, 18 שיעורים, מי שרוצה לקבל לוז כזה והכל, עדכונים יומיומיים, אני אתן לכם מספר טלפון, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר יצרפו אתכם, שאלות, מענה טלפוני, הכל שם במספר הזה. המספר להצטרפות 050-90-80-989. שמרו את המספר, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר יצרפו אתכם.
השיעור לרפואת מיכאל מנחם בן בן ישוע ולו נשמת ניסן חי הכהן בן מרים סוניה בת יעל קהל קדוש לרפואת אביר עובדיה בן בתל שירה אמן קהל קדוש תל אביב איזה שיעור מתוק שעה ורבע שעה ועשרים של מתיקות אחת גדולה וכל זה תודה למזמיני הערב תבורכו יבורכו אנשים כמוכם ודומכם שמזמינים שיעורים ומגדילים תורה ומאדירים ברוכים תהיו רבי חנניה בן הקשיא אומר הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל ולפיכך חיבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש